בלגן אחר שצריך לסדר. בר רפאלי, שוב בכותרות, ממשיכה לייצר רעש גם בחול המועד. ואנחנו חשבנו שבחול המועד הרעש היחיד שנשמע זה מצות נלעשות. אבל כמו תמיד, גם הסיפור הזה אצל בר מתחיל בתמונה שלה בלבוש מינימלי. הנה היא! איזה תמונה. שלשום בר העלתה לעמוד האינסטגרם שלה תמונה בבגד ים, לא סתם. מדובר בחשיפה ראשונה של דגם שהיא עצמה עיצבה. מתחת לתמונה היא כתבה, עכשיו בחנויות קולקציית בגדי ים בעיצובי. אבל גולש זריז מצא שבאתר קניות פופולרי באינטרנט אפשר לקנות כבר לפני כמה חודשים בגד ים מאוד דומה. לכאורה, צריך להגיד. כמעט זהה, במחיר של 11 דולר בלבד. יבגני זרובינסקי, כך קוראים לו, הוא העלה את הממצא שלו לפייסבוק, אתרי החדשות מיד ראו ודיווחו על צירוף המקרים המתמיע הזה, תוך שהם מתחרים מי ייתן את הכותרת הנוקבת יותר. בר רפאלי שיקרה לגולשים, כך הם כותבים, בעקבותיהם באה גם מקלחת סוננת מאוד של טוקבקים ותגובות, מבוכה גדולה על פני תהום. הבדיחה הנפוצה ברשת ביממה האחרונה זה להעלות תמונות לאינסטגרם של כל מיני חפצים מעוצבים ולכתוב בעיצובי, בדיחה על רפאלי, היא עד עכשיו לא מגיבה. היא אפילו מנסה לשדר עסקים כרגיל, אתמול בערב היא העלתה עוד תמונה שלה בבגד ים, הפעם צפה בבריכה, הנה, בלי שום מילה על הבלגן שמסביב. כן, כרגיל היא ככה צפה על פני זה אל העניין הבא. לא, זה יכול להיגמר לא כל כך בקלות, אם יש זכויות יוצרים על הבגד ים המקורי שנמכר באיבי, מישהו יכול לתבוע אותה. הייתי מצפה אגב שמישהי עם מערך יחסי ציבור כל כך משומן לא הייתה נופלת ככה בקטנות. נכון, צריך להגיד שהכל מיוצר בסין היום, אז אתה לא יודע אף פעם איפה ומי עשה איזה שימוש באיזה דגם, אבל אפשר לעבור הלאה. אתם מזהים את הנעימה הזו? אם יש את הנעימה הזו כמובן, זוכרים?